Thank you.
היי. ראם, אני אגיד את זה. אחרי זה. Why?
טוב, לי. מי שיש לו פרד? אני לא חושבת שהוא יהיה טוב לך. תביא לי. תביא לי. תביא לי. תביא לי בדוק. זה לא טוב, לי. מי שיש לו פרד? תביא. זה טוב. זה לא. Yeah.
inches right off the ass. Shout out to Nana Mackin. Nana. Thank you.
the fucking reaches. החברים הבאים ישיב.